שיש בצבעים כל מיני, ועבד ממש בעמל והתייגע על הקיר שלו, וצייר על אותו קיר ציורים נפלאים מאוד בכל מיני צמחים וציפורים ואורות וכוכבים, ועשה ממש ציורים מרהיבים מאוד שיכולים להדהים את העין ולהביא עונג גדול. וככה עבד לאורך כל החודש. השני קיבל את התקציב, קיבל את הכספים והתפתה, ולקח מהכספים האלו להתענג בהם, ועברו לו הימים בתענוגים, בכל מיני תענוגות בעולם הזה. ולפתע, כשחסרו רק 4-5 ימים הרגע הזה בו שניהם צריכים להציג בפני המלך את פרי עמלם, שם לב השני שאין לו כבר לא את הזמן ולא את הכסף לעשות את עבודתו כפי שנדרש. אז מה הוא יעשה? חכם והשכיל, והלך וקנה צבע אחד, צבע שחור מבריק, כזה שמשקיף בדיוק כמו אספקלריה, בדיוק כמו מראה, וצבע את כל הקיר שלו בצבע הזה, בכזה אופן שכל מה שעומד מולו משתקף עליו. ואז, לאחר שצבע את כל הקיר, כיסה את הקיר בבילון שלא ייראה מה שיש מאחוריו. הגיע היום שהמלך רוצה לראות מה עשו שני האמנים. הגיע תורו של הראשון, המלך ניגש אל מול הקיר שלו ורואה כמה טוב וכמה יפה כל אשר עשה. רואה את הציורים של הציפורים ושל הצמחים ושל הכוכבים ושל כל הטבע ודברים שלא נראו מעולם עלי אדמות. והמלך שמח ומקבל תענוג גדול מאוד במה שהוא רואה. ואז הוא ניגש לקיר שממול, לקיר של השני המכוסה בילון. וכשניגש אליו, בא האמן, הוא מסיר את הבילון, והמלך נפעם. עכשיו הוא רואה את כל הדברים שהראשון צייר גם על הקיר של השני, אבל בנוסף הוא רואה גם משתקפים בקיר כל הרהיטים היפים וכל הדברים הטובים מהעשירות הגדולה שהמלך יש לו שם באולם הזה, ונדהם עוד הרבה יותר ממה שנדהם מהקיר הראשון. ודי לחכים. משל שני, עוד מלך שיש לו שני בנים, אחד ידוע כחכם משכיל, יושב לו בארמון המלוכה, לא ידוע עליו שיקיים הוא כל משרה, לא מסתובב בין הבריות, לא מדבר בציבור, לרוב לא ידוע מה הוא עושה, רק ידוע שהוא מתפנק וכביכול מתבטל בקרבת אביו המלך. השני ידוע כהפך, ידוע כאיש פשוט, כמעט כמעט יש כך אומרים, הוא שוטה, הוא לא איש חכם בכלל. באותו מינה אביו המלך להיות שר האוצר של המלוכה, ועבודתו ומשרתו מכובדת מאוד. הוא הרי לא
לוקח כל חודש מהאוצר של המלך ומחלק לכל המלאכה הנדרשת במלכות, ומשלם את כל המשכורות ומקציב את כל התקציבים ונותן את כל הקצוות, וככה הוא ממונה על כל הכסף, על כל אוצר המלך. ותמהו אנשים הקרובים לבית המלכות וחשדו שמה המלך עשה דבר כזה מתוך רוח שטות חלילה, ובאו ותבעו את המלך על החלטתו, על החלטתו זו. איך קורה שיש לך בן כזה חכם ואין לו תפקיד בכלל בממשלה, ויש לך בן שוטה ואתה ממנה אותו לשר האוצר? והמלך כך הוכיח את היותו באמת המלך. צחק לפניהם ואמר להם, טיפשים אתם, הרי לחלק את האוצר זה לא חוכמה גדולה, צריך לזה לב נקי ויושרה, וזה ללא ספק יש לבני הפחות משכיל, אבל הבן החכם שלי, שכל מה שאתם רואים ויודעים עליו זה היותו יושב כביכול מתבטל בקרבתי ונהנה מהדברים הטובים של ארמון המלוכה, אוי מה היה לנו בלעדיו? זה העצות שלו והחוכמה שלו המביאים אותי להצליח להביא, למלא את אוצרות המלוכה כדי שהבן השני יחלק אותם. זה חוכמתו האסטרטגית מה שמביא אותי לכבוש באופן אחד או אחר ארצות ומדינות אחרות ולבצע כל מה שצריך כדי שכלום לא יחסר, כדי כשיהיה אושר ואושר גדולים לכל בני המלוכה, לכל תושבי המדינה. הנה לנו שני משלים לנמשל אחד שלא יאמר בגלוי, נשאר לידיים של כל אחד, אך מתוך שני המשלים האלו הזדמנות פז לבחור לקראת מתן תורה, לקראת מתן חוכמה, לקראת מתן בידינו של מפת המבוך של החיים, לבחור באמת מי אנחנו. תודה חברים שליוויתם אותי עד כה.